שלום, פרופסור יעקב פייטלסון. שלום, דוקטור אורי מילשטיין. נשוחח הפעם על יחסי רוסיה-ישראל בהקשר לסכסוך הישראלי-פלסטיני, הישראלי-ערבי ומוסלמי, ובהקשר, אפשר להגיד, לבעיות האסטרטגיות בעולם, כולל מה שקורה אוקראינה וכולל מה שקורה בין ארצות הברית לסין וארצות הברית לרוסיה, אבל עם דגש על הבעיות שבין רוסיה לישראל. בבקשה. אוקיי. אני אצטט כאן את מה שכתב ג'ורג' אורוול. הוא אמר דבר כזה: מי ששולט בהווה מגדיר את העבר, ומי שמגדיר את העבר שולט בעתיד. ואמחיש את זה בקטע משיר שהיה מאוד פופולרי, גם היום מאוד פופולרי ברוסיה, אחרי תקיפה של אוקראינה, באוקראינה, שבין היתר שם הוא מסכם, ותמיד יש מחיאות כפיים סוערות אצל הצופים והשומעים הרוסים, ושם נאמר ככה: רוסיה תחזיר את סבסטופול הרוסית, שוב יהיה רוסי חצי האי של קרים, הבוספורוס וקונסטנטינופול יהיו בריבונות שלנו, וגם מקדש העולם ירושלים. לא במקרה הדבר הזה כל כך שם פופולרי, כי בו זמנית יש מין הפצת פייקים היסטוריים שלעיתים מוצגים כעת אמיתה היסטורית, שבעצם העם הרוסי הוא עם שקיים כבר 40,000 שנה, שנוצר באזור של עיראק של היום, ומשם הוא התפשט והוביל את התרבות ואת הציוויליזציה שלו לכל העולם. כולם בעצם, כל מה שאנחנו יודעים על הודו, על אירופה, על מצרים וכך הלאה, כל זה תוצר של הפעילות של העם הרוסי. ולא מספיק את זה, אז בין היתר מופץ פייק שב-1250 לספירה, היהודים כבשו את העיר הרוסית העתיקה, הם קראו לזה אוסלה רוסית, כך הם קראו לזה, ושינו את השם שלה לירושלים, שינו את השם של המקדש שהיה על הר סיאן, הם קראו לזה הר ציון, זה שינוי על הר ציון, ו... גם האל המקומי של הרוסים בשם יבי הפך להיות לשם של האל היהודי. אפשר להתעלם מזה ולהגיד איזה שטויות ומה הם מדברים בכלל. הבעיה היא שכמו שאמר אורוול, הם מגדירים את העבר והם מנסים בעזרתו לשלוט בעתיד. זאת אומרת, בתמצית אפשר להגיד שזאת התוכנית האסטרטגית שמנהיגים של רוסיה בעצם ממשים את זה, וזה לא חדש. תגיד לי, מה לא... שאתה עכשיו מספר, לזה מודעים ברוסיה רבים, או שזה איזושהי אגדה שמעטים מכירים את זה? לא, זה מופץ בצורה המונית מאוד, ויש על זה תגובות שונות, וגם מעטים מאוד שאומרים שזה סיפורים של שהמציאו את המצאות המעז בחר. רובם מתחילים להתווכח האם זה היה ב-1250 או אולי זה היה אחרת, אבל בכל מקרה, אם אתה תקשור את זה גם לדרישות של רוסיה, שהיא בכלל לא רוסיה צארית, כן? לקבל בחזרה בירושלים לבעלותה את השטחים שנרכשו על ידי אח של צאר רוסיה וכך הלאה, כאשר ברוסיה עצמה למעשה השתלטו על כל הקרקעות ומזמן פועלים בצורה אחרת, ואין, אני חושב, עם אחר שהיה מכיר במשהו שנרכש או נכבש על ידי מישהו לפני מאות שנים ואיבד את זה, ופתאום הוא נזכר שיש לו זכויות לשם. זה לא במקרה. ואם נסתכל על יחסים בין רוסיה ליהודים, אנחנו, וזה מאוד חשוב כדי להבין את מה שקורה היום ומה שמצפה לנו בעתיד,
צריך לדעת טוב טוב מה היה בעבר. ההתנגשות הראשונה של שבטים שהם אחר כך הרכיבו את האומה הרוסית עם היהודים התחילו עוד מתקופה כאשר נסיכויות רוסיות בקושי החזיקו מעמד מול התקפות של אימפריה של קוזארים. וכידוע, הצמרת של קוזארים, כולל המלך שלהם, התגיירו. ומכאן נובע הרבה מאוד, כמעט בגנטיקה רוסית, בקשר ליחס ליהודים, שזה אויב חזק, אכזר, וזאת הייתה הסיבה מדוע רק בתקופה של פטר הגדול הוא הרשה, הוא היה מעוניין בזה להביא לכמה מומחים בתחומים שונים, תחומי מקצועות שונים וגם מסחר וקשר עם עמים אחרים, אז הוא הרשה להתיישב ברוסיה למספר יהודים, רובם ככולם התנצרו כמובן והפכו להיות לאצילים מאוד, משפחות שלהם הפכו למשפחות אצילות ברוסיה הצארית, אבל עד שלטונה של יקטרינה, כאשר רוסיה כבשה את חלק מפולין, בשטח של רוסיה כמעט ולא יהודים. וכאשר הם כבשו את החלקים של פולין, שבה היו, הצייה היהודית הייתה מאוד גדולה, הוקם מה שנקרא קו של יישוב, שבוטל רק ב-1917, על ידי החלטה של פרלמנט של הרפובליקה הרוסית שנוצרה, אז בפברואר, ועד אז ליהודים, פרט מכאלה שמעמדם היה חשוב, מקצועיותם שלהם היה חשוב, והעשירים לא יכלו לחיות ברוסיה. גם עכשיו, למעשה, כשאנחנו קופצים קדימה ומסתכלים על יחס של ברית המועצות, שזה למעשה אימפריה רוסית בלבוש אחר, אנחנו נראה שהייתה תקופה שדווקא ברית המועצות הייתה בין מעצמות על שתמכו בהקמת מדינה יהודית. ועד כדי כך שגרומיקו, שר החוץ בעתיד של ברית המועצות, הופיע בנאום באומות המאוחדות, בנאום כזה שאפשר היה לקרוא לו נאום ציוני לחלוטין. וזה מעניין כי זה קרה על רקע כאשר העולם, המדינות העצמות האחרות, לא בדיוק היו בדעה שצריכים להקים מדינה בישראל. בארצות הברית הוויכוח היה מאוד חריף בצמרת, כאשר רק נשיא טרומן, שהיה אוהד תנועה הציונית, נתקל בהתנגדות גם של מערכת ביטחון אמריקאית, וגם ב-State Department, משרד החוץ האמריקאי, שטענו שתמיכה ביהודים בארץ ישראל תיצור בעיות גדולות ביטחוניות ויחסי חוץ עם העולם הערבי, וממילא האוכלוסייה הקטנה של ארץ ישראל לא תחזיק מעמד בהתקפה שערבים בוודאות יעשו ויתקיפו את ישראל. זה הגיע לשיא כאשר המזכיר הכללי של ארצות הברית, גנרל מרשל, בשיחה עם משה שרת, אמר לו שארצות הברית לא מתכוונת לסייע ליהודים בשום דבר, לא בנשק, לא בכסף ולא באנשים, ובכלל, אם הם יקימו, אם יהודים יחליטו להכריז על עצמאות, הם לא יחזיקו מעמד יותר בשבוע ימים. משה שרת חזר עם ההודעה הזאת לבן גוריון, וכאן גדלותו של בן גוריון הייתה בכך שהוא אילץ את שרת לא למסור את כל ההודעה הזאת בישיבה, שבה שישה חברי ועד של היישוב נגד ארבעה החליטו על הכרזת העצמאות. ואנחנו יודעים מה קרה אחר כך. ארה״ב הטילה אמברגו צבאי
למרות שטרומן חתם על הכרה במדינת ישראל 11 דקות אחרי שבן גוריון הכריז על כך, ועשה את זה מסיבות אלקטורליות, הוא הלך לקראת בחירות, בקול היהודי היה מאוד חשוב לו בבחירות לנשיאות, אבל גם אותה לאמברגו. ורוסיה, ברית המועצות, אז נהגה אחרת. ויש הרבה כאלה שעד עכשיו זוכרים את זה ולא זוכרים שום דבר מה קרה מיד אחרי זה. ובמה היא תמכה? היא תמכה בכך שאישרה לצ'כוסלובקיה למכור נשק לישראל, כידוע, והיסטוריה מבוקרת כאן בארץ מה זה הביא, אבל כמעט מיד אחרי זה התחילה פעילות אנטישמית בצורה ממלכתית, שהיא אפילו אותה אנטישמיות, אותו יחס של האימפריה הרוסית, האימפריה של צאר, אפילו לא התקרבה לזה. לא רק זה שהחלו במשפטי ראווה נגד צמרת יהודית ונרצחו חברי ועד היהודי שפעל רבות לסייע לברית המועצות על ידי גיוס של תמיכה בארצות הברית ותמיכה כספית וכך הלאה, כולל מיכאלס, שהיה יושב ראש הוועד, ונרצחו, והתחילו פעולות אנטי-ציוניות, כאשר, אני אזכיר עוד נקודה אחת שלא כולם יודעים על זה, שבאותה תקופה קצרה, כאשר ברית המועצות יצאה כל כך לטובת הקמת מדינה יהודית, היהודים בברית המועצות התייחסו לזה בשיא הרצינות, עד כדי כך שגובשה תוכנית על גיוס 800 טייסים יהודים ששירתו בחיל האוויר הסובייטי ו100,000 חיילים יהודים שביקשו לאשר להם להישלח לישראל כדי לסייע למדינה היהודית. זה נגמר מאוד עצוב אחר כך כמובן בשבילם, אבל הרגע הזה היה, מדוע השתנה פשוט, בואו נגיד ככה, השאלה היא כזאת, למה ברית המועצות סטלין תמך בהקמה המדינית, ולמה קרה אחר כך שהוא הפך להיות אנטישמי, לא הפך, הוא פשוט הפגין אנטישמית בצורה כזאת, שהוא למעשה פעל כבר ממש בתוכנית לפתרון הבעיה היהודית בברית המועצות, בנוסח גרמני ובסגנון הרוסי כמובן. הסיבה ל... סיוע כזה נבע בצורה פשוטה מאוד. ולא השתנה מבחינה הזאת הגישה הזאת גם היום. השלטונות או המנהיגים של ברית המועצות, של רוסיה, ראו באימפריה הסובייטית, באימפריה הצארית שהם היו יורשיה, כגוף שהוא מיועד לשלוט בכל העולם. ובמסגרת הזאת, מצב במזרח התיכון של רוסים תמיד היה חלום להגיע ולפרוץ ולכבוש שטחים לכיוון אוקיינוס ההודי, כדי, כמו שזה נאמר אצלם, כדי שהחייל הרוסי יוכל לשטוף את הנעליים הצבאיות שלו, את המגפיים שלו במים של ימים החמים. וכאן סיטואציה במזרח התיכון הייתה כזאת, שאימפריה הבריטית הייתה בנסיגה, בהתקפלות שלקראת למעשה התפרקותה, ובמזרח התיכון הגוף היחידי שיצא נגד אימפריה הבריטית באותה זמן היו יהודים. וזה התבטא ממש בפעילויות צבאיות, כאשר בשלב מסוים, איחוד של הכוחות של התנועה הציונית מהגנה ועד אצ"ל ולח"י יצר מצב כזה שהפך לנוכחות בריטית בארץ ישראל בלתי נסבל. וסטלין חשב שזאת הזדמנות בלתי רגילה לסייע ליהודים לזרוק את בריטניה ממזרח התיכון ולהיכנס במקומה. מה שעזר לו ושכנע אותו, זאת גם התייחסות של חלק לא מבוטל של הנהגה ציונית בארץ ישראל, שהייתה פרו-סובייטית בצורה מובהקת.
עד כדי כך שלא הייתה שמה לב על שום התייחסות אנטישמית בתוך ברית המועצות עצמה, אלא בנתה על כך שבכלל צריכים להיות שותפים בברית המועצות, וזה ייתן ביטחון למדינה יהודית ועתיד מזהיר במזרח התיכון. בן גוריון חשב אחרת, הסתבר שהוא צדק, כי בראייה לטווח ארוך היו לו דעות שהוכיחו את עצמם בזמן. בין היתר, אחד הדברים שלא תמיד זוכרים את זה בארץ, זה שהוא היה זה שהמציא את תורת השלבים להגשמת הפרויקט הציוני. תמיד כששמעו את תוכנית השלבים, אז מייחסים את זה לערפאת, אבל ערפאת למעשה העתיק, כמו שבכלל הפלסטינאים העתיקו הרבה דברים מניסיון של התנועה הציונית. והביטוי המובהק לכך היה במכתבו של בן גוריון לבן שלו, לעמוס, ב-37, אם אני לא טועה, כאשר ועדת פיל החליטה להציע להקים, לחלק את ארץ ישראל לשתי מדינות, יהודית וערבית, וליהודים הוצא שטח של 4,800 קילומטר מרובע, כאשר בחלקו הוא היה גם חתוך על ידי אזור בשליטה בריטית, כי הם רצו להשאיר לעצמם את השליטה מיפו עד ירושלים. וכאשר חלה התנגדות רצינית בתנועה הציונית, שאלו את בן גוריון איך זה הוא תומך בזה, אז הוא אמר, וזה מה שהוא כתב לעמוס, זה שלב הראשון, ברגע שתהיה לנו מדינה, אנחנו נקים צבא, נקים כלכלה, נביא עולים, ואחר כך, צעד אחר צעד, שלב אחר שלב, אנחנו נשחרר את כל ארץ ישראל, האם בדרכי שלום, ואם לא, אז בדרכים אחרות. וככה הוא פעל, ואנחנו רואים את זה למעשה גם במלחמת העצמאות, איך שהוא קידם את הצעד, או השלב השלישי כבר, אחרי שאומות המאוחדות נתנו לנו חלק של 14,000 קילומטר מרובע, כי כפי שאתם זוכרים את המפה, לא צריך לדמיין יותר מדי איך זה היה נראה ואיך זה בכלל היה אפשר לחיות בה. ומה שאנחנו השגנו במלחמת יום העצמאות, וב-56, כאשר ישראל, בתגובה על פעולות של פדאיון, אז קראו למחבלים פדאיון מחבל עזה, ישראל תקפה את מצרים, בשיתוף פעולה עם בריטים וצרפתים. ואז אחרי השתלטות על סיני, בן גוריון אפילו נאם את הנאום שלו בכנסת, שבו הוא אמר שאנחנו מחדשים את מלכות דוד. סליחה. הוא לא החזיק מעמד בגלל לחץ אמריקאי במשולב עם הלחץ הסובייטי, כי אומנם איזנהאואר אחר כך אמר שהוא טעה בכך שלחץ על ישראל, אבל בן גוריון החזיר את סיני למצרים, תוך שהוא מקבל התחייבות ארצות הברית ששייט מאילת לכיוון של ים האדום יהיה מובטח על ידי אמריקאים, ועל סמך זה בעצם הייתה החלטה. עכשיו, סליחה, הסיבה מדוע אמריקאים שיתפו פעולה עם סובייטים נבע מכך שלשתי המדינות האלה היו אינטרסים זהים. גם הם רצו סופית לסיים את ההשפעה הבריטית והצרפתית במזרח התיכון, ורצו להיכנס במקומם. וכאן למעשה אמריקאים הפסידו, כי התוכניות שלהם להקים משהו דומה לנאטו במזרח התיכון, התנפצו אחרי מהפכות פרו-סובייטיות בעיראק, ואז הקשר בין סובייטים למצרים, סוריה, וכל זה כבר היסטוריה. עכשיו, מאז המדיניות של ברית המועצות, שב-56 התערערה עד כדי כך שהיו
היו אומרים לנתק את היחסים הבינלאומיים ביניהם, התחילה להיות לגמרי פרו-ערבית. סליחה. בברית המועצות ראו בישראל, א', כמישהי שהעזיבה אותם ולא הצטרפה לבלוק הסובייטי, והדבר השני, שהפכה למין נציגות של מערב בחזית הכלל עולמית, ולכן תמיכה בערבים נראתה לברית המועצות כדבר הגיוני כדי להשיג את המטרות שלהם. אגב, פה אני יכול להגיד דבר כזה, שמי שחושב שברית המועצות מופעלת על ידי רעיונות אידיאולוגיים, ברוסיה היום, ברעיונות אידיאולוגיים מסוג זה או אחר, לא, הם כולם טועים, בגלל שגם לרוסיה וגם לברית המועצות אין שום סנטימנטים לאף אחד. יש להם רק כיוון אחד, אינטרסים לאומיים שלה. לכן הם יכולים לשתף פעולה עם משטרים אנטי קומוניסטיים, כמו שזה היה מצרים וסוריה במקרה הזה, או לתמוך, כמו שזה היום, בשיעים או בסונים, לא משנה להם בכלל. כי מה שמגדיר את המדיניות שלהם זה האינטרס הלאומי. האינטרס הלאומי הם רואים עדיין במזרח התיכון כמפתח לשליטה בעולם, כי זה למעשה הצטלבות של שלושת היבשות, אפריקה, אסיה ואירופה, ומי ששולט בצומת הדרכים הזאת, הוא, יש לו השפעה ענקית לכל הכיוונים האלה. עכשיו, לכן ב-1964, מי שהיה אז ראש הקג"ב, אנדרופוב, יהודי, דרך אגב, מי שלא יודע, למרות שהסתירו את זה כל הזמן, כי מאוד לא נוח להם היה המוצא שלו, הקים מערכת של תמיכה בארגון לשחרור פלסטין, והכריזו על קיומו של עם פלסטיני. עד 1964 לא היה בכלל מושג כזה עם פלסטיני. היה מדובר על ערבים, ערבים של ארץ ישראל. סורים טענו שזה בכלל דרום סוריה, וערבים שם הם סורים. ירדנים, שזה היה ישות מלאכותית שהוקמה על ידי הבריטים משתי סיבות. סיבה אחת, בגלל הכישלון להשתלט על כל המזרח התיכון וצורך להתחלק עם צרפת, אז נפגע פייסל, שהיה שליט של חיג'אז, וכדי לפצות אותו, הוא בעצמו קיבל את ההתחלה סוריה, אחר כך כשהצרפתים גירשו אותו משם הוא קיבל את עיראק, הפך להיות מלך עיראק, והבן שלו, עבדאללה, קיבל את הנתח הזה שקראו לו עבר הירדן, כאשר מאחורי זה למעשה הייתה עוד מחשבה אחת. צ'רצ'יל, שבעצם תמך בכך, חשב שבצורה כזאת, על קו של נהר ירדן, הוא מחלק את ארץ ישראל לשני חלקים. עבר הירדן הערבי, ומערבית לירדן מדינה יהודית. זה שבריטים בגדו גם בזה, זה כבר סיפור אחר. אבל אז אנחנו מגיעים למצב שב-1964 הסובייטים תמכו בהקמת מושג עם פלסטיני, הם התחילו גם לפעול מעשית בעניין הזה. באותו חצי אי קרים, ברית המועצות הקימה בית ספר להכשרה של המחבלים מהארגון שחרור פלסטין, ואני זוכר את מאי 1967, כאשר המתח בין ישראל למצרים וסוריה הלך וגבר, בעיתון של הצבא הסובייטי היה מאמר שבו עשו מין ניתוח של יחסי כוחות בין ישראל למדינות ערביות, ושם אחרי שציינו ש
גם מצרים וגם סוריה מצוידות בנשק סובייטי המתקדם ביותר, ולישראל, מה יש לישראל, הם כתבו, עם תפוזים הם ילחמו נגד עוצמה ערבית. איך זה נגמר אנחנו יודעים, השיקול של הסובייטים שבעצם גם גרמו לכך שנאסר וסורים החליטו לתקוף את ישראל, והתכוננו לזה, והתחילו להפעיל את הלחצים האלה, זה שבצורה כזאת הם לגמרי משתלטים על מדינות ערביות האלה מבחינת השייכות שלהם באותו עימות בין מדינות מערב לברית המועצות וגוש של ורשה, שהם קיימו כנאטו, כנגד נאטו. ובצורה כזאת, ברית המועצות מתקדמת בתוכניותיה להשתלט על רוב העולם. וכאן הנס הזה שקרה בזכות החייל היהודי, הרס להם את כל התוכניות. עד כדי כך, ואת זה גם לא כולם יודעים, שב-68 אותו אנדרופוב ניהל ישיבה שבה הם דנו על כך שבעצם זו הייתה טעות, אבל אין מה לעשות, צריך לנסות לחזור על זה בצורה אחרת. ואז הם גם החליטו ותמכו במצרים, עד כדי כך שכוחות של צבא סובייטי למעשה נלחמו בצדה של מצרים נגד ישראל, מלחמת ההתשה. לא כולם יודעים את זה, אבל אני כשהייתי בשליחות כנציג של ג'וינט, אז שפל בכל מיני פרויקטים גדולים במדינות חבר העמים, מדינות שפרשו מברית המועצות ורוסיה עצמה, הייתי בביקור עבודה בצ'לאבינסק, ושם ראיתי אנדרטה לזכר חיילים של צבא הסובייטי האינטרנציונליסטים, שנפלו בלחימה למען לעזור למדינות מתפתחות במלחמה נגד אימפריאליזם. ומה אני שם רואה ברשימה הזאת, כתוב שם שנפלו במצרים, שנפלו בסוריה וכך הלאה. וכאן אנחנו מגיעים למצב ש... אולי אני אדלג על זה, זה סיפור בפני עצמו, אני דיברתי על זה באחד השיחות על התפתחות הפעילות הציונית בברית המועצות. אני אגיע למצב של התפרקות ברית המועצות. כאן אני רוצה להגיד לכם דבר כזה. למעשה מאה ה-20 הייתה מאה של התפרקות של האימפריות הקולוניאליסטיות הגדולות. האחרונה מהן הייתה האימפריה הבריטית כמובן, ונשארו למעשה באותה מתכונת שתי מדינות שהן למעשה אימפריות בסגנון כזה. זה רוסיה וזה איראן. שתיהן שולטות על מיעוטים לא מבוטלים, שבסך הכל מגיעים לכך שהרוסים ברוסיה והפרסים באיראן נמצאים על סף של להפוך מהרוב למיעוט. ברוסיה זה מתבטא בכך שבשנת 90, כשהוחלט על פירוק של ברית המועצות, וכפי שאנחנו יודעים, 14 מדינות פרשו מרוסיה והפכו להיות מדינות עצמאיות, הייתה גם מדינה נוספת שהייתה על סף פרישה, זו הייתה טטרסטן, שהנשיא שלה גם דרש לאפשר לו להכריז על עצמו. וילצין בשבילו, טטרסטן, שזה ממש בתוך לב של רוסיה, ולא רק זה, אלא ישירה במרבצי נפט גדולים, היה לו חשוב מאוד לשמור את טטרסטן בפנים. הוא הגיע להסכם עם הנשיא של טטרסטן, שהיא תישאר כמדינה, כרפובליקה ברוסיה הפדרטיבית, עם כל הזכויות לשליטה בתוך טטרסטן עצמה. זאת אומרת, בתור טטרסטן, כל המיסים, כל הניהול היה בידיים של טטרים, ואפילו סוכם שהגיוס לצבא, שהוא שנדד את כוחתי, כל שנה יש גיוס של
לכוחות הסדינים, ותתרסתן הם יישארו בתוך תתרסתן, הם לא יישלחו למקומות אחרים. וכאן על רקע זה, אני זוכר, כמו שאמרתי, ב-91 זה היה, ביקור של המשלחת של כל הצמרת של התעשייה ומדע חלל של ברית המועצות. הייתי אז קרוב מאוד לפרופסור יובל נאמן, זיכרונו לברכה, הוא היה שר המדע, והשתתפתי בפגישה הזאת, כאשר במסגרת הפגישה הזאת הנציגים הסובייטים דיברו על כך, על כמה חשוב להם שיתוף פעולה עם ישראל. הם ראו בישראל את המדינה הכי קרובה מבחינת הבנת המנטליות הסובייטית רוסית, קשרים וכך הלאה, והם אפילו הציעו שטייסים ישראלים יעברו הכשרה ויהפכו להיות חלק מהתוכנית החלל הסובייטית, והשתתפו בטיסות חלל שסובייטים עושים את זה. זאת תקופה כזאת של יחסים מעולים, וכאשר שואלים אותי איך אתה מסביר את זה, אני אמרתי, תראו, גם ניסיון של ברית המועצות וגם ניסיון של ארצות הברית, ולא רק היום, מראה דבר אחד. ניקסון יכול היה להיות אנטישמי, כפי שכולם הכירו, ולהחזיק לידו את קיסינג'ר, בגלל שהיהודי הזה היה לו חיוני למימוש של כל מיני תוכניות שלו. אותו דבר היה בברית המועצות, כאשר מנהל מפעל גדול או שר שקיבל את השליטה על המפעל שלו, על המשרד שלו, תמיד דאג שיהיה לו לידו איזה יהודי, או בתור סגן לעניינים מסחריים במפעלים האלה, כיוון שהם ידעו טוב מאוד שבעצם יהודים יכולים לעשות את העבודה הרבה יותר טוב מהם עצמם. את כל הפירות הם הקצרו בגלל שהם מראש, שר או מלפן, אבל חשוב שיהיה לידו יהודי. לא יבלוט יותר מדי, אבל יעשה את העבודה. וגם פה, במסגרת הבינלאומית, רוסים חשבו, כמו מדינות רבות אחרות, שיהודים בעצם כן כנראה שולטים בעולם מבחינה כלכלית, מבחינת אמצעי תקשורת, עם השפעה על השלטונות, על הצמרות וכך הלאה, ולכן ישראל, אם היא תהיה בידידות עם ברית המועצות, עם רוסיה, היא יכולה להיות לעזר רב בעניין הזה. ואת התקופה הזאת לאט לאט התמתנה, ברית המועצות התפרקה, כמו רוסיה, אבל גם ברוסיה חשבו על הדבר הזה, ועצם זה ששלטון ברוסיה עבר לידיו של פוטין, קיבל דחיפה נוספת בשלב מסוים. כי כאן זה כבר קשור באישיותו של פוטין עצמו, בהיסטוריה שלו בתור ילד, שקיבל סיוע מאוד רציני ממשפחה יהודית, המאמן של הג'ודו שלו, היה יהודי, והרבה חברים היו יהודים, ועד הרגע הזה, כמו שאנחנו רואים היום, למעשה פוטין הוא היה המחסום העיקרי לכך שהאנטישמיות ברוסיה לא תגיע לממדים כמו שהייתה, לא רק בברית המועצות או ברוסיה האימפרית, אלא אפילו מעבר לזה, כי הכוחות הלאומניים רוסיים הם גם אנטישמים בצורה בלתי רגילה. ולכן כאן נוצרו גם יחסים כאלה שבישראל היה נוח להיות בקשרים טובים ברוסיה כדי לקדם את האינטרסים שלנו, במיוחד מה שקורה בסוריה וכך הלאה. שוב, כאן אפשר להזכיר את מה שיצחק רבין פעם סיפר בביקורו באריאל, כאשר בפגישה שהייתה לנו שם איתו, הוא סיפר על המקרה שהיה לו כאשר הוא היה שגריר בארצות הברית. והוא אומר שבפגישה הזאת הוא ראה את פרופסור גנץ מורגנטאו, שהוא הדמות הידועה ברמה
של מומחה בינלאומי ליחסים בינלאומיים וכך הלאה. הוא ניגש למרגנטאו ושאל אותו, פרופסור, תגיד לי בבקשה לחייל הפשוט, ככה אני מספר את זה, באיזה תנאים יכול להיות שלום בין מדינות? מורגנטאו חייך ואמר לו, שלום מותנה בשני תנאים, אינטרסים משותפים ופחד הדדי. כל עוד שני הדברים האלה קיימים, בין מדינות יכולים לשרור שלום. מספיק שאחד מהתנאים האלה יתערער, וכל הדברים האחרים יכולים להביא אפילו להתנגשות צבאית ביניהם. כך גם פה, כאשר מאשימים את ראשי ישראל היום, שהיו קרובים מדי לרוסיה וכחלה, לא מדובר כאן על איזושהי אהבה, אהדה או סימפתיה, מדובר על אינטרסים לאומיים של שתי מדינות. וזה נכון גם היום. זה נכון גם היום, כי אנחנו רואים שלמרות הקשר הולך ומתחדק בין רוסיה לאיראן, הם לא מפריעים לנו לפעול בסוריה כמו שאנחנו רוצים. ואם ישאלו איך זה יכול להיות במצב כזה מוזר, דו פרצופי כאילו, זה פשוט מאוד. לרוסיה ולאיראן יש בעיות משלהם, ואינטרסים לאומיים שלהם, שלא בדיוק חופפים זה את זה. לא רק זה, רוסיה ואיראן, יש להם היסטוריה של ההתנגשויות, שמתחילה עוד במאה ה-16. והתוצאות היו שרוסיה ניצחה, רוסיה צארית ניצחה, ואפילו קרתו שתי הסכמי שלום, כאשר איראן הפסידה את כל האזור של קפקס, את כל המדינות שאנחנו יודעים שם, אזרבייג'אן, ארמניה, גרוזיה, מדינות אוטונומיות כמו דגסטן וכך הלאה, זה היה של, חלק של, של איראן הגדולה, אימפריה איראן. והרגשות אלה הם נטמעו בתודעה גם אצל רוסים וגם אצל איראנים, שאי אפשר לסמוך על שני, כל אחד על, על השנייה. יש להם משקל כבד מאוד של יחסים שהיו אז. אם מישהו חושב שזה היסטוריה ולא משנה, אז ב-2013 בפרלמנט איראני הועלה הצעה לבטל את ההסכמים האלה, כיוון שזה ביזיון ובושה לרפובליקה האסלאמית, שהיא ויתרה והסכימה לוותר על השטחים שלה לרוסיה. ומכאן והלאה פתאום מתפתח שיפור יחסים בלתי רגיל כזה, והוא נובע לא בגלל שאיראנים או רוסים שכחו מההיסטוריה שלהם, אלא האינטרסים הלאומיים של שתי המדינות האלה הם ברורות. רוסיה ואיראן, שתיהן רוצות להחזיר לעצמם את האתרת שהייתה להם בקדמת דינה, כאשר הם היו אימפריות שהלכו והתחזקו והתרחבו. ולשתיהם, דרך אגב, יש בעיות דומות. עכשיו, מהם הבעיות? קודם כל, בעיה דמוגרפית. גם רוסיה וגם איראן נמצאים בשלב של קריסה דמוגרפית שהולכת ומתפתחת. רק כדי לסבר את האוזן, ב-1960, פריון הכולל באיראן היה 7.2 ילד לאישה. זאת אומרת, בממוצע, כל אישה באיראן הייתה מולידה בחייה 7.2 ילדים. ב-2022 זה 1.69 ילד לאישה. רק כדי שיהיה ברור במה מדובר, כדי שהאוכלוסייה תישאר באותו גודל, הפריון הכולל צריך להיות 2.1 ילד לאישה. 2 זה אבא-אימא, ועשירית ילד נוספת, זה בגלל שלא כל הילדים מגיעים לגיל הבגרות ומתים לפני זה. ברוסיה המצב דומה והרבה יותר גרוע. והוא נמשך גם הרבה יותר זמן מהתחילה הזאת גרוע. עד כדי כך שיש תחזיות דמוגרפיות שמדברות שתוך 50 שנה, גם ברוסיה וגם באיראן, יישאר רק מחצית מאוכלוסייה שיש להם היום. השפעה לכך ברורה לחלוטין. רוסיה ששלטת בשטח גדול ביותר בעולם, זאת אומרת,
כמעט 1.7 מיליון קילומטר מרובע, אם לא יותר. אז היא הולכת ומתרוקנת מאוכלוסייה. זה קורה גם בתוך רוסיה האירופאית. אם אתם נוסעים שם ועוברים דרך הכפרים, אתם יכולים לראות כמה כפרים עומדים נטושים, וזה עוד יותר גרוע בסיביר ובמזרח הרחוק של רוסיה, שהאוכלוסייה הולכת ומצטמצמת שם, כי בנוסף לבעיה דמוגרפית של תמותה יותר גדולה מהילודה, יש גם הגירה המונית של הצעירים מאזורים הנידחים האלה למוסקבה, לפטרבורג, לחלקים אירופאיים של רוסיה, לערים אירופאיות של רוסיה. ואי אפשר במצב כזה לשמור את כל השטח שיש להם, שהם עושים. וכאן, בשבילם, בשביל רוסים, ואני צריך להגיד גם קצת על איראן, יש בעיה עצומה. הם מנסים לפתור אותה, כמו שניסו לפתור את זה צרפתים, או גרמנים, או הולנדים, או בריטים, על ידי עידוד הגירה. ואם לצרפת היגרו אנשים מצפון אפריקה, או ולגרמניה מטורקיה וכך הלאה, ברוסיה זה גם בא מהמזרח, כיוון שכדי לפתור בעיה כלכלה, מחסור בכוח אדם וכך הלאה, המהגרים שמעודדים אותם להגיע ברוסיה, הם באים מאזור של אסיה התיכונה, שפעם הייתה בשליטה שלה ובשליטה של ברית המועצות, מטאג'יקיסטן, מטורקמניסטן, מאוזבקיסטן, וגם מאזורים קווקזיים שבשליטה שלה, או לא בשליטה, אפילו באזרבייג'אן. וזה הביא למצב כזה שאם אתם מבקרים במוסקבה או בפטרבורג, שאלה הערים הכי גדולות ברוסיה, ובתקופה של חגים מוסלמיים, אתם יכולים לראות שכל מרכז הערים האלה סתום וחסום על ידי מאות אלפים של מוסלמים שמתפללים על הכבישים ועל הרחובות תחת כיפת השמיים. ודבר נוסף הוא שאם בקרב הרוסים התמותה היא הרבה יותר גדולה מהילודה, דווקא באזורים הפריפריאליים האלה, בקווקז או באסיה התיכונה, הפריון הכולל הוא גבוה. התוצאה היא שבהדרגה רוסיה הופכת להיות ממדינה נוצרית 100% למדינה שהיא יותר ויותר הופכת להיות אסלאמית, עד כדי כך שרוסיה הצטרפה בתור משקיפה להתאחדות הארגון האסלאמי העולמי. ועל רקע זה רוסיה זקוקה לשטחים נוספים כדי לא רק לעצור את המצב הזה, אלא גם לחזור לתקופה של מעצמת על, לפחות שנייה בגודלה או בחוזקה, ולכן זאת הסיבה המרכזית מדוע הם מנסים להשתלט על רוסיה הלבנה, על בלרוס ועל אוקראינה. כיוון שתוספת שהייתה לפני מלחמה שפרסה בפברואר 22, באוקראינה היו 45 מיליון תושבים, בבלרוס 9 מיליון, 54 מיליון תושבים סלאבים נוספים, זה היה באמת עוזר מאוד לרוסיה, וכמובן מחזק אותה גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה צבאית, והיא יכולה להרגיש את עצמה כמעצמה, אם לא כמו ברית המועצות, אז שהיא בלתי אפשרי לא להתחשב בה. היום למדיניות ישראל... כן, תמשיך בינתיים. Okay. עכשיו לאיראן, היא למעשה גם אימפריה בסגנון הישן. אוכלוסייה של איראן היום מחולקת בצורה כזאת, שכ-44% מהאוכלוסייה שלהם בכלל לא פרסית. האוכלוסייה הכי גדולה בין המיעוטים זה האזרים, 24%. אחרי זה באים כורדים, בסביבות 10% מהאוכלוסייה, לארים, 6%, ואחר כך 2% כל אחד, זה ערבים, זה פלוג'ים, טורקמנים, ועוד כאלה. וכאשר ב-1979 הודח השאה
של איראן, וחומייני הגיע לשלטון והתחילו מהומות באיראן, נוצר מצב שהדאיג מאוד מדינות העולם, ואחד מהפרופסורים המפורסמים בתחום של יחסים של אסלאם, מדינות האסלאם ומזרח התיכון, זה פרופסור ברנרד לואיס, אף הציע תוכנית לחלוקת איראן. אמנם זה התלווה גם בתוכניות אחרות, שאחר כך התלוו, של חלוקה בכלל, של שינוי גבולות שנקבעו על ידי הסכם סייקס פיקו אחרי מלחמת העולם הראשונה. אבל אם לחזור לנושא של איראן, לואיס הציע לחלק את איראן לפי המפתח האתני שלו, זאת אומרת, אזרבייג'אן הגדולה, כורדיסטן הגדולה, חוזיסטן הערבית בנפרד, ובלוג'יסטן הגדולה, כי שם מדובר גם על החלק שקשור לפקיסטן, גם להחזיר שטחים מסוימים לטורקמניסטן, הטורקמנים שגרים באזור הקרוב לגבול שלהם, ככה. אבל בוא נגיד ככה, יש גם לזה היסטוריה נוספת, וגם פה יש יד של ברית המועצות, שעד עכשיו, בנוסף למה שהיה במלחמות בין רוסיה לאיראן, מ-116 ועד מ-19 למעשה, הייתה עוד נקודה, זה מה שקרה במלחמת העולם השנייה. כדי לא לאפשר לגרמנים, שהיה להם השפעה גם במזרח התיכון בכלל, בעיראק במיוחד, כן? היו שם ירידות וכך, גם באיראן, רוסים וברית המועצות ובריטניה הגיעו להסכם והכניסו את כוחות צבא שלהם, ברית המועצות בצפון, בריטניה בדרום, כדי להשתלט על מה שקורה באיראן. כל זה נעשה תחת הסכם ידידותי עם שלטונות של איראן, שלא הייתה להם ברירה, אבל במסגרת הזאת רוסיה השתלטה למעשה לאזור של אזרבייג'אן וכורדיסטן האיראני. ולא רק השתלטה שם, אלא התחילה לפעול באותה מתכונת שהצליחה לה מאוד בזמנו במדינות הבלטיות. כאשר היא מנסה להשתלט על האזורים האלה על ידי הפיכה של השלטונות בהם לשלטונות פרו-סובייטיים או ממש סובייטיים. זה הצליח להם יפה מאוד, עד כדי כך שבאים ב... שש, באזרבייג'אן נוצר פרלמנט של הרפובליקה האוטונומית אזרבייג'אן, או אזור אוטונומי של אזרבייג'אן. הם החלו להקים צבא ומשטרה, וגירשו משם את הפקידים הפרסיים. ואותו דבר קרה גם באזור הכורדיסטן האיראני, שהקימו שם מחוז שהם קראו לזה רפובליקת מחבד, ועד סוף 46 האזורים האלה קיבלו גם הכרה של השלטון המרכזי של איראני בלית ברירה, שהכיר בפרלמנטים האלה ולא שלט בזה. אבל מכיוון שהיה הסכם בין בריטים וסובייטים, שהכניסה של הצבא שלהם הוא זמני רק עד סוף מלחמת העולם השנייה, וסובייטים היו נאלצים לעמוד בהסכם הזה, כי המצב הכלכלי אחרי מלחמת העולם השנייה שלהם הוא לא היה בדיוק מזהיר, והם חייבים לבני ברית שלהם במלחמה נגד גרמניה. אז כאשר הוציאו את הכוחות הסובייטים משם, לא עברה שנה, כבר ב-49, האיראנים פלשו והשמידו את כל השלטונות העצמאיים האוטונומיים האלה. חלק מהאנשים שהיו שלטון באזרבייג'אן האיראנית ברחו לברית המועצות, וכרגיל, כמו שברית המועצות עשתה את זה להרבה שותפים שלה, חלק מהם מצא את עצמו במחנות הריכוז של ברית המועצות, עם כל המשמעויות שבכך. ואז כשאנחנו חוזרים ל-79, שוב פעם קרה אותו דבר. רק הפעם הזרים לא בדיוק הלכו לכיוון של הם לא הצטרפו למאבק הזה, אבל קורדים שוב חזרו וחידשו את הרפובליקת מחבד שלהם. ורק ב-1980, 81,
הצבא האיראני הצליח להשתלט על האזורים האלה, וזה לא רק כורדים נלחמו על העצמאות שלהם או על התמ"מ שלהם, אותו דבר עשו בחוזיסטן הערבים, ואותו דבר עשו בלוג'ים. והתוצאה היא, מכל הסיפור הזה, שהמלחמה הזאת נמשכת עד עכשיו. כן. ואפשר גם להניח שזה שאנחנו מצליחים כל כך לפעול בתוך איראן, זה לא במקרה. כי יש לנו שם בני ברית טבעיים, שבעזרתם אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים. כאן אני יכול לגעת הצידה לדבר אחד, שישראל עדיין לא התבגרה מספיק מבחינת מדיניות החוץ שלה, ועדיין נשארה כמדינה שלמרות העוצמה שפיתחנו במשך 75 שנה, גם כלכלי, גם ביטחוני, גם ביחסי חוץ שלנו וכך הלאה, אנחנו עדיין לא מפעילים את מה שכל מדינה ותיקה אחרת הייתה עושה. אנחנו ניסינו לעשות משהו כזה ב-1982, בכניסה ללבנון, אבל גם אז הצמרת שלנו לא הייתה מספיק בוגרת בשביל להבין איזה אפשרויות יש לנו, כי לא הפנימו את אחד הביטויים של רומאים, שהוכיחו את עצמם במשך כל הדורות, הפרד ומשול. זאת אומרת, אויב של האויב שלך הוא בן ברית שלך. ואם אתה נותן לו חיזוק וחסות כאשר הוא נמצא במצב חלש, אתה הופך להיות הרבה יותר חזק. לדוגמה, אם ישראל הייתה פועלת במסגרת הזאת עד הסוף, אז במקום לסגת מאזור הצפוני של לבנון, כאשר נרצח בשיר ג'מאל, במקום לאפשר לכוחות הנוצריים, הדרוזיים, הסוניים, וחלק גם שיעים למעשה של אמל, לתת להם חסות של חיל האוויר שלנו נגד הסורים, אז יכול להיות שמצב בלבנון היה לגמרי שונה היום. אבל אנחנו במידה מסוימת כאן פועלים נגד עצמנו, והדוגמה הקלאסית היא הבריחה שלנו מדרום לבנון, איפה שכן הקמנו את הגוף הזה, ובמקום לתת לו את כוח שהוא יוכל להתרחב ולהתפשט על כל לבנון, הגבלנו אותו בשטח הזה, כי ראינו רק את האינטרס הצר שלנו, וכאשר אנחנו ברחנו משם, ולמעשה בגדנו בהם, אנחנו הרסנו אחד היסודות של שיתוף פעולה לטווח ארוך עם האחרים, כי אי אפשר לסמוך על ישראל, כמו שאמר כמה ג'ומבלט הדרוזי. אגב, פה רצוי להזכיר גם שיגאל אלון פעל לכיוון הזה, כאשר הוא עודד משלחת של הדרוזים מסוריה להיפגש כאן בישראל ולהגיש הבקשה שלהם שישראל תעזור להקים מדינת הדרוזים, שהייתה פעם קיימת וצרפתים הרסו אותה כאשר השתלטו על סוריה. אם היינו עושים צעדים לכיוון הזה, אז עם עוצמה הישראלית אפשר היה להשיג את האפשרות של קיום של מדינת לבנון עצמאית ומדינת הדרוזים, שהיו עוזרים לנו מאוד, גם במזרח התיכון בכלל, ובטח מבחינה ביטחונית אחרת. אגב, כדי להמחיש, אני לא מדבר סתם, מספיק להזכיר את 1970, כאשר היה מרד של ערפאת, והוא כמעט הצליח בירדן, ודיוויזיה סורית חצתה את הגבול לירדן כדי לעזור לערפאת, הספיק רק לחיל האוויר ישראלי להתרומם מעל האזור הזה כדי שסורים יסוגו. ואפשרנו ככה לחוסיין להשתלט מחדש ולגרש את ערפאת לחבורה הזאת. אותו דבר למעשה אנחנו רואים באיראן. אני לא אגיד על רוסיה, כי זה סיפור אחר לגמרי, ומדהים אחר לגמרי. וגם הם לא הבשילו, למרות שעכשיו מלחמה באוקראינה מכינה שם הפשלה של התהליך הבא שיקרה, אבל באיראן ודאי וודאי. אם אנחנו היינו בצורה יותר רצינית עוזרים לאותם המיעוטים שנלחמים על אוטונומיה שלהם, זה היה מחליש את איראן בצורה בלתי רגילה. הבעיה הדמוגרפית מצד אחד, בעיה כלכלית מצד אחרת, בעיות של יחסים עם מיעוטים דבר שלישי,
איראן לא בדיוק במצב טוב, תגיד לי, אז ובשביל... למה ארצות הברית לא מסייעת למיעוטים באיראן? היא בהחלט יכלה, ולאובמה היה אפשרות כזאת כאשר היה מרד, מה שאמיתי באיראן. הבעיה היא ששוב פעם הוכחה צדקתו של צ'רצ'יל, שאמר שאמריקאים יעשו תמיד את הדבר הכי נכון אחרי שניסו כל דבר אחר. אנחנו יכולים לראות גם אצלנו. הם עדיין חוזרים על רעיון הנפל של שתי מדינות לשני עמים, למרות שהיה ניסיון כבר רב שנתי, כאשר ישראל הלכה לכיוון הזה, בצורה כזאת שיצרנו לעצמנו בעיה. זאת אומרת, אנחנו בזמנו, זה אחד מהדברים הטרגיקומיים, אפשר להגיד את זה, טרגיים יותר מאשר קומיים. אבל אנחנו יצרנו מצב שערפאת גורש מירדן, ערפאת גורש מלבנון, ואנחנו החזרנו את ערפאת לא למדינות השכנות, אלא תוך תוכנו, ויצרנו את הדבר הזה. יצרנו את הדבר הזה, כאשר אני זוכר טוב מאוד איך ששאלו את ביילין, ואם זה ייכשל, ואם יסתבר שערפאת לא שינה את עורו, אז הוא אומר, טוב, אנחנו חייבים לעשות את הניסוי הזה, ואם הוא לא יצליח, אז אנחנו נחזור לנקודת אפס. קיסינג'ר על זה אמר שזה תבלת. אי אפשר לחזור מהמצב שאנחנו הגענו אליו למצב שהיה קודם. ואנחנו רואים את זה לגמרי, למה זה צמח ולמה זה טפח. אז פה בכלל יש הרבה בעיות בניהול המדינה אצלנו, ואנחנו גם מבחינת ניהול של המדינה, בחירות של המחאה, גם צריכים לחשוב טוב טוב, שלא הגיע הזמן קצת לשנות משהו. אז גם ביחסים עם העמים אחרים אנחנו צריכים לפעול מתוך אינטרסים לאומיים שלנו ולא להזדרז לוותר, כאשר בעצם אנחנו חוזרים על ניסיון מוכר מאוד מתחום העסקים או יחסים חברתיים. אנחנו כל פעם חושבים שאפשר לפתור בעיה הזאת אם ניתן שוחד למישהו שמאיים עליהם. ואם נגדיל את השוחד, אז אנחנו נרגיע אותו יותר. אנחנו לא לומדים שכפי שזה כל קורה בדמי חסות, התיאבון בא עם האכילה. ומישהו ששילמת לו דמי חסות, יבוא אליך בדרישות עוד יותר גדולות, עד שבסופו של דבר הוא ייקח את הביזנס שלך, את העסק שלך, ואתה תישאר בלי כלום, תשמע, אם אתה תישאר בחיים. תשמע, בוא נעשה הפסקה של כמה שניות או יותר אם אתה רוצה, ונעסוק במצב היום. שבעה באוקטובר. באוקטובר, אתה רוצה הפסקה או שאתה רוצה שנתחיל מיד? אני רק קצת אשתה, ואני חושב. אם זה הולך, אז חבל. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.